טוב, הערב בעזרת השם נקיים את המצווה של בדיקת חמץ. אור ל-14 בודקין את החמץ לאור הנר, כמו שפותחת המשנה בתחילת מסכת פסחים. תכלית של הבדיקה זה בשביל הביעור. לכן הברכה שאנחנו מברכים, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על ביעור חמץ. תכלית הבדיקה זה הביעור. חודש ימים מנקים את הבית מחמץ וספק חמץ. אבק וספק אבק ואשריהם ישראל. נזהרים בעניין של החמץ, אפילו בפירורים, אפילו בדברים שפסולים מאכילת כלב. עם ישראל לא מוותר, מנקה ומקרצף גם דברים שצריך, גם דברים שלא צריך, כדי להגיע לחג כשהבית נקי, מצוחצח, מבריק. חמץ שאתה רוצה להשאיר אותו, אתה מוכר אותו לגוי. חמץ שאינו ידוע, אתה מבטל אותו. חמץ שאנחנו עושים היום את הבדיקה, עושים אחרי זה ביטול, מחר בעזרת השם שריפה ושוב פעם ביטול, ואז אחרי זה מתבצעת המכירה. אתה מגיע לחג הפסח 5-6 שלבים אחרינו. הניקיון, אחרי זה הבדיקה, ביטול, בבוקר ביעור ושוב פעם ביטול, זה כדי המצווה. והמכירה של החמץ. כבר היה רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, סנגורם של ישראל, היה הולך בעיירה שלו בברדיצ'וב כל יום, כל יום י"ד אחרי שריפת חמץ, היה מסתובב בין בתי העיירה שמה ודופק בדלתות. נשאר לכם אולי קצת עוגות, אדוני הרב, עוגות? עוגות כשר לפסח לא היה אז כמו של עכשיו. הרב, שרפנו את הכל, אין לכם איזה עוגה, משהו, שום דבר, אין לנו, לא נשאר לנו כלום. טוב, תודה רבה. הולך לבית השני, דופק. נשאר לכם קצת פיתות? פיתות? אדוני הרב, חמץ, מי לא יודע שפיתות זה חמץ? טוב, רציתי רק לישון. הולך לבית השלישי, נשאר לכם בירה, נשאר לכם וויסקי, נשאר לכם ביסלי, נשאר לכם דברים. ציבור היה תמיה. אדוני הרב, מה, אנחנו לא יהודים? אנחנו היינו בדרשה שלך בשבת הגדול, אנחנו תלמידים שלך, מתפללים אצלך, מה השאלות האלה? טוב, אין לכם, אין לכם. היה מסיים את הסיבור ומיד היה הולך, אני רוצה להשיג דולרים, אפשר? הוא לא תשמע, תכנס בחדר בפנים, אסור למכור דולרים, הוא תכנס בחדר בפנים. היה נכנס לחדר בפנים, מבקש מהם אם יש דולרים לקנות, והיו אומרים לו, כן, בטח, אתה רוצה, אתה משנה מזומן, תקבל דולרים. היה יוצא מחוץ לבית כנסת והיה פותח את שני הידיים שלו ואומר, ריבונו של עולם, ומי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. ריבונו של עולם, תראה, הממשלה הרוסית אוסרת להחזיק דולרים, אסור להחזיק דולרים, ואם אני מחפש דולרים אני יכול למצוא, הנה כמו שראיתי עכשיו בשוק, אומרים לי תיכנס לחדר הפנימי, שם יש, ויש על זה פיקוח ויש על זה כנס וכולם יודעים שאפשר להשיג דולרים, אפילו אצל המחוקק בעצמו. זה שעשה את החוק שאסור להחזיק דולרים, הוא בעצמו מחזיק דולרים. אדוני, אדוני, ריבונו של עולם, אתה כתבת בתורתך לפני 3,000 שנה, לא ייראה לך חמץ ולא ייראה לך שור בכל גבוליך, ואין על זה פיקוח ואין על זה עונש פה. מי אומר לך מה תעשה ומי אומר לך מה תפעל? ואתה, ריבונו של עולם, אתה רואה שאני מסתובב בין בתי העיירה ושואל אותם, יש לכם יאי, יש לכם פיתות, יש לכם ביסקוויטים, יש לכם ביסלי, כולם טמאים? ריבונו של עולם, מי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. תגאל את הבנים שלך גאולת עולמים, כי עכשיו זה חודש ניסן, זה חודש של גאולה. בניסן נגאלו ובניסן גם כן מה? עתידים להיקהל, בניסן זה זמן של גאולה. לא לחינם היה השם שלו סנגורן של ישראל. רבי לוי יצחק מברדיצ'ו היה נקרא בשם סנגורן של ישראל. למה סנגורן של ישראל? תמיד היה מלמד לעדיהם סנגוריה. ככה מספרים, פעם אחד בעיצומם של ימי ערבי, של ערבי הפסח, של ערבי, של ערב פסח, ימים כמו עכשיו, יום אחד הרב קורא לשמה שלו, אומר לו, תתייצב בבית כנסת ותיקח איתך מחזור לראש השנה. הוא חשב שהרב התבלבל, במקום מחזור לפסח, מחזור לראש השנה, אבל תוך כדי דיבור הוא אמר, אני יודע, אם הרב אומר לראש השנה, זה לראש השנה. על הרב שלי נאמר, סוד השם לירעב, דברים שאנחנו לא מבינים אותם באותו הרגע, סוד השם לירעב. טוב,
בא לבית כנסת, רואה את הרב לוקח את הטלית, מתעטף בטלית, והוא מנסה, והוא בינתיים בא, פותח את המחזור שהוא הכין לו לראש השנה. בחוץ היה רעש גדול של השטיפה, של הרדיעה של הקריות, של המגבים. היו אנשים מתעסקים, נשות ישראל צדקניות היו מתעסקות בניקיון של פסח. ואז הוא בא, התחיל לסגור את החלונות כדי שלא יהיה רעש. אומר לו רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, לא, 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 לקולות האלה אני צריך, תשאיר את החלונות פתוחים, אני רוצה לשמוע את הקולות האלה. טוב, הביא לו את המחזור, אומר לו תפתח את ההיכל. הוא פותח את ההיכל, והרב פותח את המחזור ביהי רצון שאומרים לפני תקיעת שופר. והוא עומד ותמע, הרב צריך את הקולות האלה, והרב צריך את המחזור ליום, לראש השנה, מה הולך פה? ואז הרב פותח את המחזור לראש השנה, שמה לפני תקיעת שופר, לפני תקיעת שופר מה כתוב? ויהי רצון מלפניך שיהיו הקולות העולים לפניך, היוצאים מהשופר ומהתקיעה ומהשברים ומהתרועה ומתשת ומתרת ומתשרת, יעלו לפניך, שעולה לפניך, שעולה לפני הקדוש ברוך הוא הקולות האלה, עומד הקדוש ברוך הוא מכיסא דין ועובר לכיסא רחמי. אומר רבי יצחק לוי מברדיצ'וב, ריבונו של עולם, בראש השנה אנחנו תוקעים לפניך בשופר של איל. כשאתה שומע את הקולות שיוצאים מהשופר, אתה עומד מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. יהי רצון מלפניך השם אלוקנו ואלוקי אבותינו, שיעלו קולות אלה, הקולות של השטיפה והקולות של הניקיונות, יעלו לפניך כמו הקולות של השופר. ובעבור הקולות האלה תקום מכיסא הגלות ותשב על כיסא הרחמים ותשב על כיסא הגאולה, כי לגאולה הזו מצפים עם ישראל. מכל דבר היה לוקח רבי לוי יצחק מברדיצ'וב והיה נותן סנגוריה על עם ישראל. כל דבר היה מסנגר. מהקולות של השטיפות אמר ריבונו של עולם שהקולות האלה יהיו כמו הקולות של השופר, ובזכות זה תעמוד מכיסא הגלות ותשב על כיסא הגאולה. 30 יום לפני חג הפסח מנקים את הבית ומקרצפים דברים כמו שאמרנו שחייבים ושלא חייבים, ואשריהם ישראל מנקים גם מה מעל שצריך, גם מה שצריך גם מה שלא צריך. אבל צריך לזכור דבר אחד, בד בבד עם הניקיונות החיצוניים שאנחנו מנקים, אנחנו צריכים לנקות גם כן את מה? צריך לנקות גם כן את הלב. איך אומר ספר החינוך? אחרי הפעולות מה קורה? נמשכים הלבבות. אתה עושה פעולה של נתינה, אז נהיה לך מה? נהיה לך מידת נתינה. הלב שלך נמשך גם כן לתת. אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. כשאתה מנקה את הבית, לא רק לנקות את הבית, אתה מנקה את הבית, אתה מנקה גם כן את הלב. כשאתה מנקה את הבית, אתה מנקה גם כן את הלב, פחות קנאה, פחות שנאה, פחות תחרות, פחות לשון הרע. לא רק שהמרצפות יהיו נקיות, אבל הלב שלך יישאר אותו דבר. בד בבד עם הניקיונות החיצוניים, אתה מנקה גם כן את הניקיונות הפנימיים. אתה מקפיד על ההכשרים הכי טובים. אתה מקפיד על המצות עבודת יד. יין אתה שותה בליל הסדר, שיהיה יין לא מבושל, אפילו לא מצענבים, כדי לקיים את המצווה של ארבע כוסות בידור. כל ההכשרים שאוכלים בפסח הכשרים כשרים למהדרין. הכל מצויה, אבל תדע לך, אתה נזהר על מה שיוצא, על מה שנכנס לפה, תיזהר גם כן על מה? על מה שיוצא מהפה. מגיע חג הפסח, אתה מנקה את הבית, לא רק לנקות את הבית, תנקות גם כן את הלב, לב טהור ברע לאלוקים. הבית כולו מבריק, גם הלב צריך להיות מבריק. כותב הרמב״ם באיגרת לבנו, הרי אנחנו נקרא אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. כל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. באמת, איך ניתן לחייב אדם בדבר כזה? בוא תחשוב שיצאת מסין. אף פעם לא הייתי בסין. אני לא יודע איך נראה סין. אני לא יודע איך נראה מדינה פלונית, מדינה אלמונית. חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. את פרעה לא הכרנו. ובמצרים לא היינו. איך אפשר לחייב אדם בדבר שהוא לא חווה בו מעולם? איך אפשר לחייב דבר כזה?
חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, זה דבר שהוא מעל הדמיון שלי, אני לא הייתי שם. כבר כתב הרמב״ם במגירת לבן שלו, שמצרים ופרעו זה רק סמל. פרעו הוא רמז ליצר הרע, ומצרים זה רמז למידות הרעות. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. מה זה יצא ממצרים? יוצא מהמצרים שמקיפים אותו, יוצא מהמידות הרעות שלו, יוצא מהקינה, מהשנאה, מהתחרות. זה הזמן של פסח. אתה מנקה את הבית, אתה תנקה גם כן את הלב. אתה מתנתק מהיצר הרע. פרעו זה סמל היצר הרע. מצרים סמל למידות הרעות. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, בד בבד עם הניקיונות החיצוניים, אתה עושה גם כן ניקיונות פנימיים. אנחנו מקפידים על ההכשרים הכי טובים, מה נכנס לפה. בפסח אתה צריך להקפיד גם כן על מה יוצא מהפה, לא רק על מה נכנס לפה. מה שנכנס לפה תיקח הכל בהכשרים הכי טובים, הכל שיהיה בדצים הכי טובים, שיהיה הכשרים הכי מעודרים, טוב מאוד. אל תקפיד רק למחצה, רק על מה שיוצא, על מה שנכנס לפה. תקפיד גם כן על מה שיוצא מהפה, פחות לשון הרע, פחות לפגוע באנשים, יותר סבר פנים יפות. זה בעצם המהות של פסח. ולכן נראה שרוב המצוות שיש לנו בליל הסדר, רוב המצוות נעשים איך? רוב המצוות נעשים בפה. אם זה הגדה של פסח, כל מילה ומילה יש לנו מצווה, מה? יש לנו מצוות עשה מן התורה. כל לילה יש לנו מצווה מה לעשות? לזכור את יציאת מצרים. אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. זה יש לנו חיוב כל לילה. בליל הסדר מה החיוב? לא רק לזכור, אלא גם כן לספר. וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, לספר בסיפור יציאת מצרים, להאריך ולהרחיב בלילה הזה בשבח הקדוש ברוך הוא על מה שעשה לנו ביציאה ממצרים. רוב המצוות של הלילה, כבר אמרנו בשם הגר"א, יש לנו בלילה הזה 64 מצוות, מקריאת שמע של ערבית ועד קריאת שמע שעל המיטה. רוב המצוות נעשים איך? רוב המצוות נעשים בפה. וזה בעצם השם של פסח. מה זה פסח? פסח בסיפור יציאת מצרים. פסח, הפה מסיח. ההפך מפרעו, שפרעו מה נקרא? פרע. פסח, ההפך מפרעו שנקרא פרע. פה נשאלת השאלה, למה רוב המצוות או כמעט כולם שנעשים בלילה הזה, נעשים דווקא על ידי הפה? מה העניין דווקא בפה? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומרים מעלה המוסר, אתה יודע למה? כי תיקון החטא תלוי בשורשו. פירוש הדברים, אם אתה בא לתקן חטא מסוים, אתה צריך לדעת מה השורש של החטא. כשתדע מה השורש של החטא, תוכל גם כן לתקן אותו. שורש החטא שבגללו ירדו אבותינו למצרים, היה בעניין פגם של דיבור. בשביל זה התגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. שלוש פעמים מצאנו בתורה שבגלל פגם של דיבור היה ירידה של עם ישראל למצרים. איפה? אברהם אבינו אומר לו הקדוש ברוך הוא, ושמתי את זרעך כעפר הארץ אשר לא יספר מרו. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו שעם ישראל יהיה גם כן כחול הים. בא אברהם אבינו ושואל את הקדוש ברוך הוא שאלה. מה השאלה? ריבונו של עולם, במה עדה כי ירשנה? אומרת הגמרא בנדרים למד בית עמוד א', אברהם אבינו שמה שירער אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא, ששאל במה עדה כי ירשנה? איך אני יודע שיהיה לי יורש? מה זה איך אתה יודע שיהיה לך יורש? הרי אני מבטיח לך ששמתי את זרעך ככל הים, אני מבטיח לך שאני ארבה את זרעך ככוכבי השמיים. אברהם אבינו בגלל הפגם בדיבור ששאל במה עדה כער השינה, אומרת הגמרא, בשביל זה השתעבדו עם ישראל בארץ מצרים כמה שנים? 400 שנה. פגם של דיבור. זה היה אצל אברהם אבינו הראשון. בפעם השנייה שהיה פגם של דיבור, אצל מי היה פגם של דיבור? אצל יעקב אבינו. איפה היה אצל יעקב אבינו פגם של דיבור? מחר נקרא בעזרת השם בליל הסדר בהגדה, וירד מצרימה, איך כתוב שמה? אנוס על פי הדיבור.
וירד מצרים האנוס על פי הדיבור. מה פירוש? מה זה וירד מצרים האנוס על פי הדיבור? יעקב אבינו כל מה שהתגלגל הוא וזרעו לרדת למצרים זה בגלל הדיבור. איזה דיבור? אז בואו נראה. לבן הארמי, אחרי שרימה את יעקב אבינו, אחרי שרימה את יעקב אבינו כל כך הרבה, ותחלף את מזכורתי כמה? 10 מונים. כמה זה 10 מונים? 100 פעמים. 100 פעמים רימה אותו. שייך שאדם ירמה את החתן שלו 100 פעמים? יום אחד החליט יעקב אבינו שהוא בורח. לוקח את רחל ואת לאה, את הילדים, את השפחות, ובורח. בדרך, לפני שאשתו רחל יוצאת מהבית של לבן, היא לקחה את הטרפים. איפה שמה אותם? בחר הגמל ותשב עליהם. רודף לבן הארמי אחרי יעקב, אומר לו, כי נחשפת ללכת לבית אביך. אני מבין שיש לך געגועים לבית של ההורים שלך, זה בסדר, אבל למה גנבת את אלוהי? קודם כל, מה צריך לענות לו יעקב? טוב לדעת שאת האלוקים שלך אפשר לגנוב, את האלוקים שלי אפשר לגנוב, את האלוקים שלך אפשר לגנוב, כבר אתה מודה שהאלוקים שלך הבל וריק פה. אבל נמשיך איתך, איפה האלוקים שלך? אתה גנבת לי את זה. אמר לו יעקב, אנחנו גנבים? אתה גנב, אנחנו גנבים. ולא ידע יעקב כי רחל גנבת. מה אומר לו יעקב אבינו? מי שגנב לך את האלוהים לא יחיה. יעקב אבינו יצא מהפה שלו, מי שגנב לך את האלוקים לא יחיה, מי שגנב לך את האלוהים לא יחיה, נענש. מתה רחל אמנו איפה? בדרך. אומרים המפרשים, יעקב אבינו בגלל הדיבור שלו מתה רחל. למה? כי אמר יעקב אבינו, מי שגנב את אלוקיך לא יחיה. יעקב אבינו יש לו דין של הורג נפש בשגגה. הורג נפש בשגגה לאיפה גולה? גולה לעיר מקלט, הוא צריך ללכת לגלות. יעקב אבינו היה לו פגם בדיבור. יעקב אבינו הולך לגלות, לאיפה הוא הולך לגלות? הולך למצרים, וירד מצרימה. מה זה וירד מצרימה? אנוס על פי הדיבור. איזה דיבור? אתה אמרת, מי שלקח את אלוקיך לא יחיה. מתה רחל בדרך בגלל הדברים שלך. בשביל זה התגלגל יעקב אבינו וכל זרעו וירדו למצרים. אברהם, ראינו פגם בדיבור, אצל יעקב פגם בדיבור. פעם השלישית שראינו פגם בדיבור, איפה היה? אצל יוסף הצדיק. ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. תחיל לספר לו, אבא, הם אוכלים מעבר מן החי. אבא, הם קוראים, הם חשודים על העריות. אבא, הם לבני, הם קוראים עבדים. אומרת הגמרא, בשביל הלשון הרע הזה, שבא יוסף הצדיק והביא לאביהם, מה קרה? וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום. שנאו אותו, לא יכלו דברו לשלום. זה דבר ראשון. דבר שני, התחילו גם כן לחפש לו עלילות ברשע. הנה בעל החלומות על הזה בא, ואתה וכו ונהרגהו ונשליחהו באחד הבורות, ואמרנו חיה רעה חלטו. עד שבישמע ראובן ויצילהו מידם ויאמר לו נקנו נפש. מכרו את יוסף לאיפה? למצרים. ויעקב אבינו מתגלגל אחרי יוסף לאיפה? למצרים. מה שאלנו? למה כל המצוות של ליל הסדר אתה עושה אותם בפה? כי תיקון החטא תלוי בשורשו. שורש החטא שבגללו ירדו אבותינו למצרים, מה היה? עניין של דיבור. אצל אברהם עניין של דיבור, אצל יעקב אבינו עניין של דיבור, אצל יוסף עניין של דיבור. כל המצוות שאתה עושה בלילה הזה, בליל הסדר, איך אתה עושה אותם? עושה אותם בפה. למה? דיבור גם כן. כמו שכתוב בספרים הקדושים על הפסוק, הקדוש ברוך הוא סגר על עם ישראל במצרים כמה זמן? 400 שנה, בפועל 210. למה ירדו אבותינו למצרים 210 שנה? סגר עליהם. מה התשובה? המדבר. מה זה המדבר? בגלל העניין של הדיבור. בגלל אברהם התגלגלו, בגלל יעקב התגלגלו, בגלל יוסף הצדיק התגלגלו וירדו אבותינו למצרים. סגר עליהם, הקדוש ברוך הוא סגר את אבותינו במצרים 210 שנים, בגלל מה? בגלל המדבר, בגלל העניין של הדיבור. לכן כל המצוות שאתה עושה בלילה הזה, איך אתה עושה אותם? אתה עושה אותם גם כן בפה. רוב המצוות אתה עושה אותם בפה, מצות בפה, יין בפה, הגדה של פסח בפה, וכל העניין של סיפור יציאת מצרים, פסח, פה מדבר וסח בסיפור יציאת מצרים. זה בעצם התכלית של חג הפסח. אתה מקפיד על ההכשרים הכי טובים, מה שנכנס לפה, תקפיד גם כן על מה שיוצא מהפה. ובסוף נראה,
עם ישראל זכו. מי היה הגואל שלהם ממצרים? משה רבנו. למה משה רבנו היה הגואל של עם ישראל ממצרים? כי על משה רבנו לא היה לו פגם בדיבור. אצל משה רבנו איך נאמר? לא איש דברים אנוכי. היה איש כבד פה וכבד לשון, לא היה לו בעיה בדיבור. אתה אין לך בעיה של דיבור, אתה תיגל את עם ישראל. ויותר מזה, עם ישראל ירדו למצרים, אמרנו, בגלל החטא של יוסף. ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, היה מספר עליהם לשון הרע. כותב בספר פלא יועץ, וזה בעצם ילקוט הראובני עוד קודם לכן, אדם שמדבר לשון הרע, מתגלגל במה? מתגלגל בכלב, שנאמר, ויקרא לה נובח בשמו, לראשי תיבות לשון הרע, לשון הרע נובח, מתגלגל ישר בנובח. אומרת הגמרא בפסחים קי"ח עמוד א', כל המספר לשון הרע, ראוי להשליחו לאיפה? לכלבים, למצרים. ראוי להשליחו לכלבים, השליחו אותו למצרים שהייתה מסוגרת במה? של שלעין דפרזלה. מתי זכו עם ישראל לצאת ממצרים? בליל הסדר. מה נאמר על ליל הסדר? לא יחרץ כלב לשונו. ברגע שתקנו את העניין של הדיבור, זכו עם ישראל לצאת ממצרים. לא יחרץ כלב לשונו. הקפידו על העניין של הדיבור. ברגע שהקפידו על העניין של הדיבור, אז זכו עם ישראל להיגאל ממצרים. אז ירדו בגלל הדיבור, נגאלו ברגע שתקנו את הדיבור. אנחנו עושים ליל הסדר, המהות של ליל הסדר מה זה? עניין של דיבור. אתה מקפיד על מה, על מה שנכנס לפה, תקפיד על מה שיוצא מהפה. רוב המצוות שיש לנו בלילה הזה, איך אתה עושה אותם? עושה אותם בפה. זה פסח, ההפך מפרעו פרע. תראו, אנחנו עושים את הסימנים של ליל הסדר, קדש, אורחץ, קרפס, יחץ, מגיד רוחצה, מוציא מצה, מרור קורר שולחן עורך, צפון ברך, הלל נרצה. טוב, מה שכותב בספר יסוד ושורש העבודה, לפני כל פעולה שאדם עושה, אז להגיד את הבית שלו, כן? אתה עושה קידוש, אתה לא אומר כל אחד עכשיו יתפוס את הכוס ביד שלו, עכשיו אנחנו עושים הקדש, כל אחד יתפוס את הכוס ביד שלו, אבל תזכיר, קדש. אחרי זה אתה לא אומר להם, ליטול ידיים בלי נטילה, עכשיו סיימנו קדש, עוברים למה? רוחץ. יש לך 15 תיבות שמה, כנגד שם יודקה. יודקה, איזה 15? כל פעולה. עכשיו אפיקומן. כן, לפני אפיקומן, מה עושים עכשיו? צפון, עכשיו צפון, תביא את האפיקומן. אתה מדגיש, קדש, רוחץ, 15 תיבות האלה מיוחדות שהאדם יגיד אותן. וכמה וכמה פירושים התחברו על ופרפראות וגימטריות, התחברו על החרוזים האלה, קדש, רוחץ, קרפס, יחץ. אבל נראה דווקא משהו שקשור לעניין שלנו, על העניין של הדיבור, על העניין של הפה. ככה, קדש, רוחץ, קרפס. מה הכוונה? אומרים בעלי המוסר, קדש, רוחץ, אם אתה רוצה לקדש את עצמך ולרחוץ את עצמך מזוהמת החטא, אתה רוצה להתקדש ולהתרחץ, מה תעשה? קדש ורחץ. מה אני עושה? מה בא אחרי זה? קרפס. מה זה קרפס? קרפס ראשי תיבות, כלל ראשון, פה סגור. קדש ורחץ, אתה רוצה להתקדש ולהתרחץ מטומאת העוונות, מה תעשה? קרפס. כלל ראשון, פה סגור. כמה שאדם מדבר פחות, פחות מביא על עצמו צרות. כמה שמדבר יותר, מביא על עצמו יותר צרות. אדם שמדבר הרבה, גם זה מקצר לו את החיים שלו. למה? בשמיים נקצב על האדם כמה מילים ידבר. ברגע שסיים את הדברים שלו, אז הוא או שהוא מת או שהוא נהיה אילם. כמו שאומר לנו שלמה המלך בשיר השירים, איך כתוב שמה? נפשי יצאה בדברו. מה זה נפשי יצאה בדברו? מרוב דברים שהוא דיבר, נפשו יצאה. למה? זהו, הסתיים המכסה שלו, הסתיים המכסה שלו, נגמר. כן, אומרים בעלי המוסר, השתיקה מה שווה? השתיקה שווה כסף. כן? הדיבור שווה כסף. והשתיקה מה שווה? זהב. מה הכוונה? דיבור שווה כסף? פעם דיברת, מישהו שילם לך?
והשתיקה שווה זהב, פעם ששתקת מישהו נתן לך זהב, מה זה דיבור שווה כסף, השתיקה שווה זהב? אז אומרים ככה, כסף, כף, סמך פי, כף זה 20, סמך 60, פי 80, הדיבור הוא כמו כסף, אתה אומר לו מילה, הוא מה עושה? מחזיר לך שתי מילים, אתה מחזיר לו עוד באבי אביב, והוא מחזיר לך, מביא את הסבות גם כן, לא? וזה מביא לך עוד, מ-20 מילים עלית לכמה? ל-60, מ-60 עלית ל-80, מ-80 עד אין גבול. אבל השתיקה כמה שווה? זהב, מה זה זהב? זין, היי, בית, 7, 5, 2. תחיל להגיד לך, אתה שותק, יורד ל-5 מילים. רואה, אתה שותק, יורד ל-2 מילים. טוב, תעשה את עצמך, לא שומע, אבל שמעת. שמעתי, לא שמעתי, אתה תשתוק העיקר. מ-5 מילים הוא יורד לך ל-2, מ-2 מה? מ-2, זהו, השתקיל מילולה, מפסיק. קדש ורחץ, אם אתה רוצה להתקדש ולהתרחץ, מה תעשה? כרפס. מה זה כרפס? כלל ראשון? פה סגור. אבל יותר מזה, אנחנו מברכים על הכרפס מה? בורא פרי האדמה, מתכוונים לפתור את המרור. אומרים בעלי המוסר, אם אתה עושה כרפס, כלל ראשון פה סגור, אתה פותר את עצמך מהרבה מרור. אם אתה עושה כלל ראשון פה סגור, אתה פותר את עצמך מהמרור. למה? כמה שאתה מדבר יותר, יותר בלגן. פעם לא היה פלאפונים, לא היה, בקושי היה טלפון בבית. אז האדם רוצה לדבר עם מישהו, עד שהוא מדבר איתו, עד שהוא מגיע לבית, כבר שוכח מה הוא רצה להגיד. אבל בפועל היום אדם רוצה להגיד מישהו לשני, מוציא את הטלפון, מתקשר אליו תוך כדי דיבור. תחשוב על הדברים. אולי תירגע טיפה, תגיד לו את זה בסגנון אחר, אבל הכל צריך להיות תוך כדי דיבור. אם אתה עושה כרפס, כלל ראשון פה סגור, אתה פותר את עצמך מהרבה מרור, תדע לך. כרפס פותר את המרור. אבל אי אפשר האדם לבוא לבית עכשיו להגיד, אני לא מדבר כלום. זהו, החלטתי להיות אילם. אני מדבר רק עם דף ועת, לא שייך, צריך לחיות כמו בן אדם. לא ניתנה התורה למלאכי השרת, מה ממשיך אחרי זה? יחץ מגיד, מה זה יחץ מגיד? גם מה שאתה רוצה להגיד, מה תעשה? יחץ, תחצה את הדברים, אל תגיד אותם כמו שאתה רוצה מההתחלה ועד הסוף. תחצה, וגם את מה שאתה רוצה להגיד, רוחצה, מה זה רוחצה? תלטש את זה, תרחץ. אם יש שם משהו פוגע, אם יש שם משהו מעליב, משהו של לשון הרע, תוריד, תרחץ. ומוציא מצא. תוציא משם את המצא ומריבה. דברים של ארס, דברים שפוגעים, דברים שיכולים להזיק, תוציא משם. כי מרור קורך. אם אתה לא עושה מוציא מצא, אז הרבה מרירות כרוך בדברים שלך. אז זה לא שווה שום דבר. יחץ מגיד, תחצה את הדברים שאתה רוצה להגיד, רוחצה, תרחץ אותם, תלטש אותם, תוציא את המצא, כי כרוך בזה הרבה מרור. מי שעושה באמת בצורה הזו, ככה מוציא את הדברים של השנאה, של הקינה, של התחרות, של המחלוקת, אז הוא זוכה לשולחן עורך צפון. מה זה שולחן עורך צפון? מה זה שולחן עורך צפון? השם גבולך שלום, איך כתוב? חלב חיטים יסביח. אם אין לך מריבה, הוצאת את המוציא מצא, הוצאת את המרור, הוצאת את כל מה שכרוך, אז יש לך חלב חיטים, השולחן שלך מתמלא, השולחן שלך ברוך. ברך צפון, שולחן עורך צפון, מה זה צפון? הרוצה להעשיר, מה יעשה? יצפין, אז אתה זוכה לעושר, למה? אין לך שונאים, אין לך מי ששונא אותך, כולם אוהבים אותך כי אתה אוהב את כולם. ברגע שהוצאת את המוציא מצא מרור כורך, אתה זוכה לשולחן עורך צפון. מה עושה האדם שהשולחן שלו מלא בכל טוב, והקעקורה שלו גם מלאה? מה עושה אדם כזה? ברך הלל. כל היום יושב בבית, מה עושה? מברך את הקדוש ברוך הוא שגמלני כל טוב. מהלל את הקדוש ברוך הוא, הכל מצוין, השולחן ערוך, הכל טוב. אדם כזה שעושה ברך הלל, אז מעשיו מה? מעשיו רצויים, נרצה מעשיו רצויים לפני הקדוש ברוך הוא. תיקון החד תלוי בשורשו. ירדו עם ישראל למצרים בגלל פגם של מה? פגם של דיבור. המהות של פסח זה פסח, גם כן עניין של דיבור בסיפור יציאת מצרים, תיקון אחר תלוי בשורשו. אתה מנקה את הבית, לא מספיק שהבית מבריק, אבל הלב שלך נשאר אותו דבר. ניקית את הבית, תנקה גם כן את הלב, הגעלת את הכלים, תגעיל את הפה שלך גם כן. היה אדמור אחד שאמר לאחד מהחסידים שלו,
נו, כבר קנית אתרוג לחג הפסח? אמר לו, מחילה, רב מתכוון לסוכות, עכשיו זה לא העונה. לא, לא, לא. קנית אתרוג לחג הפסח, אני שואל? אתרוג? הרב מתכוון לחרוסת. לא שמעתי שבחרוסת שמים אתרוג. שמים שקדים, שמים תמרים, שמים תאנים, תפוחים, יין. לא שמעתי ששמים אתרוג. ואני שואל אותך בפעם השלישית, קנית אתרוג לחג הפסח? אמר לו, ילמדנו רבנו מה מתכוון. אמר לו, הרב, אני אסביר לך. בחג סוכות אנחנו לוקחים ארבעת המינים. אנחנו לוקחים לולב, אדס, ערבה ואתרוג. כל דבר מרמז משהו כנגד גוף האדם. הלולב לעמוד השדרה, האדס לעיניים, הערבה לשפתיים. האתרוג למה מרמז? ללב. זה השאלה שלי. קנית לב חדש לפסח? קנית לב חדש לפסח? או הבית כולו נקי והמצות הכל מצות חבורה אחרי חצות עבודת יד, אבל הלב שלך נשאר אותו דבר עם אותו תינוף של כל השנה כולה. אתה עושה הגעלה לכלים, תעשה הגעלה גם כן ללב, לפה. אתה מנקה את הבית, תנקה גם כן את הלב. חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, מהמצרים שמקיפים אותו, מהקינה, מהשנאה והתחרות. הבית נקי, הלב נקי. ברגע שהאדם נקי, לב טהור בירה לאלוקים. אם ככה באמת ניישם את הדברים, אז נזכה בעזרת השם שהשנה הזו לשמוע את כל שופרו של משיח צדקנו. נזכה שבעזרת השם מקוים בנו, בניסן נגאלו ובניסן עתידים להיגאל. כי מת צאתך מארץ מצרים הרינו נפלאות. נזכה לגאולה השלמה, בשורות טובות וכן יהי רצון, ונאמר אמן.